אמא שלי ביקשה סרטה ואמרתי לה שלא היה משהו לסריט, אבל עכשיו אני רואה משהו לסריט. בן וסבא אלי אוכלים חביתה עם עגבנייה, והוא יושב על הכיסא כמו ילד גדול. It's recording. ימי. בן, טעים לך? טעים לך, בבא? סבא, איך היה בעבודה? טוב. טוב היה. הנה איתן. יואו, איתן. בסדר, אני אקבל 3 חודשים או משהו. היינו שתראו, בתפוחי אדמה? זה בשבילי? את האמת הוא אכל לפני שעזבנו מפה. אכל בקבוק. תקחי את זה מפה, סבתא. תביא את זה לחמניה או משהו. בן, מה קורה? אתה אוכל עגבנייה עם סבא? אתה יושב? יושב כמו ילד גדול. איזה ילד גדול אתה, מאמא שלי. ילד גדול שלי. חיים. אופס. ביטוח לאומי. נפל על הרצפה. לא נורא. בנוסף למה שקיבלתי מהם. הנה עגבנייה, כן, איך בן אוהב עגבנייה. איזה טעים לו. הנה איתן אוכל בשופטה. טעים בן? ימי. הוא לא אוהב ביצה. לא יודעת, נתתי לו את זה בכל צורה. תנסה, לא יודעת. אולי זה ילך עכשיו. איך הוא יושב על הכיסא. רגע, שיסיים אולי. בעניין של עגבניות. בן, מה הטרקטור עושה? אין דעת שלנו. איך הוא אוהב עגבניות. תראו יושב בכיסא. רבן רץ מעלה פלישון ליום. זה מצחיק הוא עם הכיסא. עכשיו נתנו לך שקט? ג'ינג'י, כן, הוא שומע אותו. הנה ג'ינג'י. היי ג'ינג'י. היי ג'ינג'י. מה קרה ג'ינג'י? סבתא, כן, סבתא. אמרה לי לתבוע אותם וחבל לך על הזמן. דיברתי גם עם האנשים למעלה, אמרו לי, אין לך שום קייס. זה לא נכון. זה סיידן חנה. איך הוא אוכל עגבניות? ילד גדול של אמא. בן, תגיד ביי ביי. אמר לי נראה. ביי ביי. עוד כמה חודשים.